אחלה והחמודה, את אחלה של חברה. כפיים, שיגעון, קמפרי! רואה אותך עובדת, אחלה! רואה אותך מאבטחת פה מידע. רואה אותך מתאמת וגם מנפיקה. שירות מעל הכל פה בקומדה. מזל טוב! את אחלה ואת חמודה, את אחלה חברה. קומסיין, שיגעון, קמפרי! רואה אותך עובדת, אחלה! שולח מכירות לעוד סגירה. קרין עושה פה סדר, רומנו בעניין. והכספים חושבים על המחר. את אחלה ואת חמודה, את אחלה של חברה. כפיים! שיגעון! קמפרי! התפוחים של זאב הם אחלה. עוד פרויקט נסגר בהצלחה. רואה אותך מראיינת ומגייסת באהבה. ועוד עובד נכנס למשפחה. מזל טוב לקומדה! זאב, צהוב? רק ירוק, מזל טוב לקומדה. 3, 4 ו... יוני, מזל טוב קומדה. יום הולדת שמח לקומדה 31. מזל טוב לקומדה 31. מזל טוב, חברה צעירה. מזל טוב לקומדה, הרבה שנים של שמחה ושגשוג, שכל שנה תביא איתה אתגרים חדשים ולקוחות חדשים ומעניינים, שנעזור להם לפתור את בעיות ההבטחה שלהם ושאר פתרונות. תודה רבה לטל מהשיווק. יום הולדת שמח לאנשים שמניעים את המכונה המשומנת שנקראת קומדה. אני מאחלת לכולנו שנהנה ממה שאנחנו עושים, שנקום כל בוקר לעשייה, שנאהב, שנשמח. המון המון מזל טוב ממחלקת משאבי אנוש וגיוס. מזל טוב לקומדה. מזל טוב. דה. מזל טוב! מזל טוב! מזל! מזל טוב קומדה ל-31 שנה, מאחל לך לראות ככה בגיל 31. תמשיכי להיות צעירה, יפה, חמודה, מדהימה, כמו העובדים והעובדות בקומדה. זהו, אוהבים, נהנים, ופה כל יום. אנחנו מצטרפות לאיחולים. כל מילה ומילה. רציתי לברך את קומדה על הולדת ה-31. אני רוצה לאחל לקומדה ולנו הצלחה ושגשוג, שהחברה תמשיך להתפתח, ליצור ולהוביל בתחום, שיהיה כיף להגיע אליה בשעריה, גם ללקוחותינו וגם לעובדים. מזל טוב! מזל טוב לקומדה, שהחברה תמשיך לשגשג ולהצליח. מזל טוב לקומדה. מזל טוב קומדה. אחלה חברה. מפנקים את העובדים כמו שאתם רואים. והמון המון מזל טוב לרגל ה-31 שנים. האם אתם מרוצה בכללית? בטח, כללית זה מקום נהדר לעבוד בו. אני ממליץ לכל מי שבקומדה ולא עובד בכללית לבוא לפה. אין כמו הכללית, הרגשה של משפחה נהדר. איזה יופי. ועוד כמה מילים לקומדה לרגל 31 שנה? קומדה פשוט חברה מצוינת. כל בקשה שיש מהעובדים, הכל מטופל בזמן. כל מה שאנחנו צריכים ישר נותנים לנו מענה. תענוג. יופי. לירון.
אנחנו מאוד שמחים לשמוע, ומה אתה הולך לעשות עם המטקות שקיבלת לקיץ? לים, מה זאת אומרת? אחרי הכללית ישר אני הולך. כל הכבוד. טוב, תודה לאוהד אבנשטיין, ביי. אני אלירן. אני רותם. שנינו מחברת הוט. מזל טוב קומדה. ברכה לקומדה. אקשן. להגיד משהו? כן. זה בסדר, יש פספוסים, זה יהיה פספוס. אז... תעשי לו ככה, אני עושה להם ככה. יום הולדת שמח, מזל טוב קומדה, מאחל המון המון שנים בהצלחה, עד 120 כמו שאומרים. תודה. ביי. מזל טוב לקומדה, 31 שנה, חברה קטנה, גדולה, דינמית, עם יחס חם. תגיד לו, ייתכן שזה... תודה על הכל. לחברת קומדה, מזל טוב לרגל 31 יום ההולדת, אומרים ש-31 זה 20 החדש, מזל טוב. מזל טוב לקומדה. זאב, שלום גם לך וברכה לך, אתה וקומדה, בשבילי דברים קשורים מאוד. אז שיהיה מזל טוב לכולנו בקומדה ונמשיך ככה. מזל טוב קומדה, שיהיה בהצלחה רבה. תודה. איך את מרגישה בקומדה? מצוין, מצוין, מאוד מרוצה. כן, מרוצה? מאוד. יופי. יש לך משהו להגיד חוץ מזה? כן, מזל טוב לקומדה. תודה רבה. מזל טוב לקומדה. מזל טוב לקומדה. קומדה, מזל טוב ליום הולדת 31. מזל טוב קומדה. מזל טוב. מזל טוב לקומדה, שהיא חוגגת היום 31 שנה. מאחל לה הרבה הצלחה נוספת, בכל הזמן. תודה רבה לחיימון מהקבלה. מזל טוב לקומדה, נצליח הצלחה. קומדה, מזל טוב לרגל 31, זאב היקר, סלט, קצת לגוון, אתה יודע, אנחנו פה אוהבים מאוד לשרת אותך ואוהבים אותך מאוד ואחלה חברה הקמת, שיהיה רק בהצלחה, מזל טוב.